ויאגרה, קמאגרה, סיאליס, תדם, אם אתה מתמודד עם בעיות בזקפה, בטח שמעת על כל כדורי הקסם האלה, ויכול להיות שניסית אותם פעם או פעמיים, או יכול להיות שאתה אפילו משתמש בהם באופן קבוע היום, כדי להצליח לקיים יחסי מין. אז בסרטון הקרוב אני לא הולך להפחיד אתכם על הכדורים האלה, אני ממש הולך לעשות רשימה של חסרונות של שימוש בכדורים האלה, ויתרונות. אתם לא תשמעו ממני פה הפחדות, אלא רק את הדעה האישית שלי בנושא, כמובן שזה לא איזשהו ייעוץ רפואי או משהו כזה, אתם מוזמנים לעשות מה שבא לכם, אני פשוט שם לכם את זה רגע מול הפנים שלכם, כדי שתבינו מה אתם עושים אם אתם לוקחים את הכדור הזה, אם אחרי זה תבחרו כן לקחת, זה שלכם לגמרי. אז לפני שנתחיל, היי, קוראים לי דניאל, ואני חוקר את עולם המיניות כבר קרוב ל10 שנים, בגלל חרדת ביצוע קשה שהייתה לי. היום אני עוזר לגברים לשפר את התפקוד המיני שלהם, ולתפקד טוב יותר במיטה, ולגשת לסקס בביטחון, ברוגע ובנוכחות מלאה עם הפרטנר או הפרטנרית שלהם. אז תראו, ויאגרה וכל הכדורים האלה, אני אשתמש במילה במונח של ויאגרה, אבל זה מדבר לכל הכדורים האלה, זה פתרון שהוא עובד. חבר'ה, זה פתרון עובד, זה פתרון מאוד יעיל, הוא לא אפקטיבי, שאני אסביר את ההבדל, אבל הוא יעיל מאוד, הוא פתרון שעובד, אבל יש לו גם חסרונות וגם יתרונות, אז אנחנו נתחיל בלדבר על החסרונות שלנו. כתבתי לי הכל פה, אז אני ברשותכם מסתכל לפעמים. אז היתרון הראשון זה שזה פתרון שעובד, זה פתרון שעובד בצורה טובה יחסית. יש הרבה מחקרים טובים על הכדורים האלה, יש הרבה אחוזי הצלחה של הכדורים האלה, וזה פתרון באמת שעובד. כאילו אין פה אולי כן, אולי לא, זה אתה לוקח כדור ככל הנראה, לא תמיד, אבל ככל הנראה שתקבל זקפה. זה חוסם כל מיני קולטנים ומגביר את זרימת הדם לעבר המין, ככה שזה באמת נותן לך זקפה. אז היתרון הראשון זה שזה עובד וזה מאוד פרקטי ופשוט. אתה לוקח כדור ויש זקפה, זה עובד. עוד דבר שזה נותן לנו זה איזשהו בוסט לביטחון, אוקיי? יש את אפקט הפלצבו, אני בטוח ששמעתם. אפקט הפלצבו הוא בסוף אפקט שאומר שאם אני מאמין, נגיד אני לוקח כדור נגד כאב ראש, אז עצם גם האמונה שלי שלקחתי את הכדור שיעזור לי לכאב ראש, אז עצם זה שאני מודע לזה ויודע את זה ומאמין בזה, אז רק האמונה עצמה, גם בלי שהיה משהו בכדור, אבל כל עוד האמנתי שאני לוקח כדור לכאב ראש, אז רק זה יכול לעזור לי עם כאבי הראש. אז גם פה זה היה מעניין לעשות ניסוי שמביאים לנו סתם כדור, אבל אנחנו בטוחים שזה ויאגרה או קמאגרה, ולראות, ככל הנראה שהיינו מצליחים, אוקיי? ככל הנראה שהאפקט הפלצבו היה עובד גם פה. אז זה נותן איזשהו רוגע כזה, איזשהו ביטחון לזה שזה יעבוד, ככה שאנחנו גם מגיעים הרבה פחות לחוצים לסקס, כי אנחנו כביכול יש לנו את האישור הפיזיולוגי שזה יעבוד, אז אנחנו מגיעים הרבה פחות לחוצים לסקס, והרבה אנחנו מצליחים להיות נוכחים, ואנחנו מצליחים ליהנות הרבה יותר, כי אין לנו את כל המחשבות שיש לנו בלי הכדור הזה, כי מבחינתנו הכדור הזה זה סוג של כרית ביטחון. אז זה כן מרגיע באיזושהי רמה מסוימת, גם את חרדת הביצוע שלנו. לפעמים זה גם עוזר לזקפה יותר חזקה. אם ביום יום יש לנו זקפה שהיא בסדר, אז עם כדור זה יכול להיות לנו זקפה ממש ממש טובה, ממש ממש חזקה, והיא גם יכולה להחזיק להרבה מאוד זמן. גם למי שאין בעיות תפקוד במיטה, אז עומד לו, ולפעמים יורד לו, ולפעמים הזקפה קצת פחות חזקה, קצת יותר חזקה, אז עם כדור, רוב הסיכויים שתמיד יהיה זקפה. תמיד יהיה זקפה, וגם היא תמיד תהיה חזקה, אוקיי? מעולה. זה היתרונות שאני מצאתי. כאילו, זה היתרונות שאני מצאתי, שזה מאוד פשוט ופרקטי, זה נותן איזשהו כרית ביטחון, ואנחנו מצליחים להגיע לסקס הרבה יותר רגועים, וזה מייצר לנו זקפה חזקה יותר. אם אתם יודעים עוד יתרונות, תשתפו אותי, אבל זה באמת מה שמצאתי. בואו נעבור לחסרונות, אוקיי? בואו נעבור לחסרונות. דבר ראשון, יש הרבה תופעות לוואי. יש הרבה תופעות לוואי לכדורים האלה. יש כדורים שעושים לכם, מעלים את לחץ הדם וגורמים לכאבי ראש, וגורמים לתחושת חום ולחץ בגוף, ותחושת הדמומיות. זה יכול להפריע להפרעות עיכול, לקיבה שלכם, זה יכול לגרום לבעיות עיכול, יכול לגרום לגודש באף, כדורים מסוימים, לא לכולם, אבל זה תופעות לוואי שקורות, הן לא כאלה דמיוניות ולא שכיחות, הן קורות, אוקיי? הדבר השני, זה מייצר תלות פסיכולוגית. זה מייצר אצלנו תלות פסיכולוגית בכדור, כי כל פעם שאני לוקח כדור כדי להצליח לקיים יחסי מין, אז אני בעצם מחזק לעצמי את האמונה שאני יכול לעשות סקס, לקיים יחסי מין רק עם כדור.
ככל שאני לוקח כדורים ולוקח כדורים ונכנס לזה, אז כל דבר שאנחנו עושים הרבה פעמים, בסוף מוטמע אצלנו כהרגל, וכל הרגל שאנחנו חוזרים אליו הרבה פעמים, זה איזושהי אמונה שיש לנו כבר. זה איזושהי התנהגות, זה איזשהו דפוס שקיים אצלנו. אז מבחינתנו, אם כמה שנים טובות לקחנו כדור, לבוא ולעשות סקס בלי כדור, זה יהיה מאוד קשה, כי מבחינתנו אנחנו יכולים לעשות סקס רק עם כדור, וכל פעם שאני לוקח כדור כדי להצליח לקיים יחסי מין, אני מחזק את האמונה הזאת. זה ממש, כאילו בהמשך לסעיף הזה, זה ממש מוריד ממי שלוקח כדור את האמונה שלו בגוף שלו בלי כדור. את האמונה שהוא יצליח לקיים יחסי מין בלי כדור. זה אמונה שמתחזקת, וזה לופ שיכול להיות מאוד מאוד הרסני. אין לי דרכים להגיד את זה, כאילו. זה יכול לגרום לאיזשהו לופ שבלי כדור בכלל לא תצליח לתפקד כל עוד אתה לוקח את הכדור. עוד דבר זה שלפעמים החרדה כל כך חזקה והלחץ כל כך חזק שכדור לא עובד. אוקיי? וזה מה שקרה לי. אני לקחתי קמאגרה ולא עמד לי. הייתי כל כך לחוץ. כל כך לחוץ. באמת, הייתי הכי לחוץ בעולם, ולקחתי את הקמאגרה. אני זוכר שהדופק שלי התחיל לעלות, והלכתי לשירותים לקחת את זה כזה בסתר, בלי שהיא תדע, אמרתי לה שאני הולך רגע לשירותים, ולקחתי את זה וזה היה מגעיל, ולא הפסיקו לרוץ לי מחשבות בראש, וכאילו ידעתי, גם כשלקחתי את הקמאגרה, ידעתי שאני לא אצליח לתפקד טוב, ידעתי שזה לא יעזור לי, כי הלחץ שלי היה כל כך גדול, והחרדה הייתה כל כך גדולה וקשה, שניסיתי ופשוט לא עמד, פשוט הוא לא עמד, הוא לא התעורר, וניסיתי איזה חצי שעה ושעה וחצי, ולא עבד כלום, ואז בסוף הסתובבנו אחד לשני, כאילו אחד מהשני, גב אל גב, ואז ברגע שכאילו הלכנו לישון, אז פתאום התחילה להיות זקפה, פתאום התחיל לעמוד לי, וכל הלילה עמד לי, בגלל שלקחתי את הקמאגרה הזאת, וברגע שכאילו הגוף שלי קצת נרגע, והמחשבות קצת נרגעו, אז חזר לעמוד לי, וזה היה מתסכל, זה היה מתסכל מאוד, אז לפעמים אנחנו לוקחים כדור, או איזושהי תרופה כזאת, ולא עומד לנו, ואז זה יכול להכניס את עצמנו ללופ הרסני ביותר, כאילו, האמונה שלה אני לא מספיק טוב, ופאק, אני מקולקל, כי פאקינג לקחתי כדור, וגם זה לא עזר לי, אז מה יהיה איתי? כאילו, מה אני עושה פה? אני לא אצליח בחיים. זה לפחות מה שעבר לי. אני בטוח שזה עבר לעוד חלק, לחלק מהחבר'ה שהגיעו אליי לתהליך, זה גם קרה להם, הם אמרו שהם לקחו כדור, והם לא הצליחו, וזה כאילו חרב עליהם עולמם. כי איזה פתרון יש עוד? כאילו מה אפשר לעשות אם פאקינג כדור לא עובד, ואם ג'ל לא עובד, או אם קמאגרה לא עובד, אז וואו. כאילו מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו עם החיים שלי? אז זה יכול להכניס ממש ללופ כזה, ולהשמה עצמית, ולבושה עצמית מאוד, מאוד גדולה, ותחושה כזאת, תחושה של תסכול וייאוש מהעולם. זה לפחות מה שאני חוויתי. עוד דבר, אחד החסרונות זה שזה באמת פוגע בספונטניות. אם אני רוצה פתאום, אם אתם בזוגיות, אז לא יודע, אם אתם נמצאים בטבע ולא לקחתם כדור ופתאום העניינים מתחממים ובא לכם לשכב, אז אתם נזכרים שאין לכם כדור. וזה מאוד פוגע בספונטניות של לעשות סקס. או אם אתם רווקים, אז אתם צריכים להסתובב עם זה כל הזמן בכיס, כי למקרה ותכירו מישהי וזה יעבוד ותלכו לשכב. ואם אין לכם כדור, אז זה פוגע בספונטניות שלכם לעשות סקס. אתם תלויים בכדור. הכדור הוא כביכול זה שמכתיב את הקצב, האם יהיה סקס או לא יהיה סקס. עכשיו, אני באופן אישי לא רוצה שאף אחד אחר יכתיב לי את הקצב חוץ מעצמי. אני רוצה לשלוט על הסקס שלי, אני רוצה לדעת מתי אני רוצה לעשות, מתי אני לא רוצה לעשות, אני לא רוצה להיות תלוי בכדור, אבל זה אני. עוד דבר זה שזה עולה כסף. זה עולה כסף, חבר'ה, בואו נשים את הדברים על השולחן, זה עולה כסף, זה דורש גם מרשם מסוים, אלא אם כן אתם רוצים לקנות קמאגרה שלא צריך להיות זה מרשם, אני לא ממליץ כמובן, שלא יישמע שאני ממליץ פה, אבל זה עולה כסף, אתם מבזבזים על זה כסף, אני מבחינתי, אני לא רוצה לבזבז כסף על סקס, אני רוצה סקס זה לא אמור לעלות כסף, סקס לא אמור לעלות כסף, אבל הכדורים האלה עולים כסף, אם אתם לא מצליחים לקיים יחסי מין בלי הכדורים האלה, אז משמע שאתם צריכים לשלם עבור הסקס, ככה זה, אין מה לעשות. אני באופן אישי פחות אוהב את זה, אבל כמובן בכל אחד והבחירות שלו. והדבר האחרון, כמובן שלהכניס דברים כימיים לגוף, זה לא טוב, זה לא בריא, זה לא תורם בשום צורה. אני באופן אישי לא לוקח, כאילו, נדירות הפעמים שאני לוקח איזשהו כדור, גם אם זה לכאב ראש או כל דבר כזה או אחר, אני באמת, אני נגד זה, נגד כדורים שהם כימיים ולא טבעיים ותרופות כל מיני. אני בעד דברים טבעיים, כמו תוספי תזונה טבעיים ודברים טבעיים, אבל לא
בעד להכניס דברים כימיים ולא טבעיים לגוף שלי כדי לטפל במשהו שקיים אצלי. כי בסופו של דבר אנחנו הרופאים של עצמנו, ואנחנו יכולים לרפא את עצמנו, אוקיי? אנחנו מרפאים את עצמנו, אני לא חושב שיש בזה צורך, אני לעתים נדירות, אם יש איזשהו אירוע שמאוד חשוב שאני צריך להיות בו בתפקוד, וכואב לי ממש הראש, אז אני לוקח כדור, אבל אני נגד להכניס תרופות לגוף שלנו, להכניס כימיה לגוף שלנו, להכניס דברים לא טבעיים לגוף שלנו, אני נגד הדבר הזה, כמובן שזה לא תורם, אבל זה שלי. לסיכום, אני חושב שהבנתם את הדעה האישית שלי, אני לא בעד כדורים, חבר'ה שמגיעים אליי לתהליך, זה חבר'ה בדרך כלל שלא רוצים לקחת כדורים, או שהם לקחו והם רוצים להיפטר מזה, הם לא רוצים להיות תלויים בדבר הזה, אבל כל אחד חופשי לעשות את מה שהוא חושב לנכון. מבחינתכם, אם עשיתם את השיקולים שלכם, את היתרונות, חסרונות שלכם, וההחלטה שלכם היא להמשיך עם הכדור ולקחת כדורים שלכם, באהבה, אם אתם מרגישים שלמים עם זה, מרגישים שזה בסדר מבחינתכם, אחלה, כאילו סבבה, הכל טוב. כמובן להתייעץ עם רופא, שייתן לכם באמת את המרשם שמתאים לכם, שלא יתנגש עם דברים שקיימים בגוף שלכם, או תרופות אחרות שאתם לוקחים, או לא יודע מה, 1,001 דברים, אז ממש ממליץ לקחת רופא ולהתייעץ איתו. אני באופן אישי פחות אוהב את כל הסאגה הזאת של הכדורים, ופחות אוהב להיות תלוי בזה. ואם אתה לא רוצה להיות גם תלוי בזה, ואתה רוצה, או שאתה כבר לוקח, ואתה רוצה להיפטר מזה, או שאתה לא רוצה לקחת מלכתחילה, אז כנראה שאתה צריך לעבור תהליך אחר, כמובן שאני יכול לעזור לך בזה, אז אם אתה רוצה תשאיר פרטים כאן למטה, לתהליך אישי, שבהם אני באמת פותר את בעיית הזקפה, את חדרת הביצוע, את השפיכה המהירה, אם יש מהשורש, בלי תופעות לוואי, בלי כדורים, בלי כל מיני דברים כאלה. וזהו, חבר'ה, וואלה, אוהב אתכם, תודה שהקשבתם עד הסוף, מזמין אתכם לשים עוקב פה באינסטגרם, אם אתם רוצים פרטים, כמו שאמרתי, זה למטה בתיאור, על התהליך האישי, אוהב אתכם וניפגש בסרטון הבא.